פרק כ"ט. יחזקיהו מלך בן 25 שנה ו-29 שנה מלך בירושלים, ושם אמו אביה בת זכריהו. ויעש הישר בעיני אדוני ככל אשר עשה דוד אביו. הוא בשנה הראשונה למולכו, בחודש הראשון, פתח את דלתות בית אדוני ויחזקם. ויבא את הכהנים ואת הלוויים, ויאספם לרחוב המזרח. ויאמר להם, שמעוני הלוויים, עתה התקדשו וקדשו את בית אדוני אלוהי אבותיכם, והוציאו את הנידה מן הקודש. כי מעלו אבותינו ועשו הרע בעיני אדוני אלוהינו, ויעזבוהו, ויסבו פניהם ממשכן אדוני ויתנו עורף. גם סגרו דלתות האולם ויכבו את הנרות, וקטורת לא הקטירו ועולה לא העלו בקודש לאלוהי ישראל. ויהי קצף אדוני על יהודה וירושלים, ויתנם לזעבה, לשמה ולשרקה, כאשר אתם רואים בעיניכם. והנה נפלו אבותינו בחרב, ובנינו ובנותינו ונשינו בשבי על זאת. עתה עם לבבי לכרות ברית לאדוני אלוהי ישראל, וישוב ממנו חרון אפו. בני, עתה אל תשאלו, כי בכם בחר אדוני לעמוד לפניו לשרתו, ולהיות לו משרתים ומקטירים. ויקומו הלוויים, מחת בן עמסי, ויואל בן עזריהו, מן בני הקהתי, ומן בני מררי, קיש בן עבדי, ועזריהו בן יהלל אל, ומן הגרשוני, יואח בן זימה, ועדן בן יואח, ומן בני אליצפן, שמרי ויעיאל, ומן בני אסף, זכריהו ומתניהו. ומן בני המן, יחיאל ושמעי, ומן בני ידותון, שמעיה ועוזיאל. ויאספו את אחיהם, ויתקדשו, ויבואו כמצוות המלך, בדברי אדוני, לטהר בית אדוני. ויבואו הכהנים לפנימה בית אדוני לטהר, ויוציאו את כל הטומאה אשר מצאו בהיכל אדוני לחצר בית אדוני, ויקבלו הלוויים להוציא לנחל קדרון חוצה. ויחלו באחד לחודש הראשון לקדש, וביום שמונה לחודש באו לאולם אדוני, ויקדשו את בית אדוני לימים שמונה, וביום 16 לחודש הראשון כילו. ויבואו פנימה אל חזקיהו המלך, ויאמרו, טיהרנו את כל בית אדוני, את מזבח העולה ואת כל כליו, ואת שולחן המערכת ואת כל כליו, ואת כל הכלים אשר הזניח המלך אחז במלכותו, במעלו הכנו והקדשנו, והנם לפני מזבח אדוני. וישכם יחזקיהו המלך, ויאסוף את שרי העיר, ויעל בית אדוני. ויביאו פרים שבעה, ואלים שבעה, וכבשים שבעה, וצפירי עזים שבעה לחטאת, על הממלכה ועל המקדש ועל יהודה, ויאמר לבני אהרון הכהנים להעלות על מזבח אדוני. וישחטו הבקר, ויקבלו הכהנים את הדם, ויזרקו המזבחה, וישחטו האלים, ויזרקו הדם המזבחה, וישחטו הכבשים, ויזרקו הדם המזבחה. ויגישו את שעירי החטאת לפני המלך והקהל, וישמחו ידיהם עליהם. וישחטום הכהנים, ויחטאו את דמם המזבחה,
לכפר על כל ישראל, כי לכל ישראל אמר המלך העולה והחטאת. ויעמד את הלוויים בית אדוני במצלתיים, בנבלים ובכינורות, במצוות דוד וגד חוזה המלך ונתן הנביא, כי ביד אדוני המצווה ביד נביאיו. ויעמדו הלוויים בכלי דוד והכהנים בחצוצרות. ויאמר חזקיהו להעלות העולה להמזבח, ובעת החל העולה החל שיר אדוני והחצוצרות, ועל ידי כלי דוד מלך ישראל, וכל הקהל משתחווים, והשיר משורר, והחצוצרות מחצרים, הכל עד לכלות העולה. וככלות להעלות, קרעו המלך וכל הנמצאים איתו, וישתחוו. ויאמר יחזקיהו המלך והשרים ללוויים, להלל אדוני בדברי דוד ואסף החוזה, ויהללו עד לשמחה, ויקדו וישתחוו. ויען יחזקיהו ויאמר, עתה מילאתם ידיכם לאדוני, גשו והביאו זבחים ותודות לבית אדוני, ויביאו הקהל זבחים ותודות, וכל נדיב לב עולות. ויהי מספר העולה אשר הביאו הקהל, בקר 70, אלים 100, כבשים 200, לעולה לאדוני כל אלה, והקודשים בקר 600, וצון 3,000. רק הכהנים היו למעט, ולא יכלו להפשיט את כל העולות, ויחזקום אחיהם הלוויים, עד כלות המלאכה ועד יתקדשו הכהנים, כי הלוויים ישרי לבב להתקדש מהכהנים. וגם עולה לרוב בחלבי השלמים ובנסחים לעולה, ותיקון עבודת בית אדוני. וישמח יחזקיהו וכל העם על ההכין האלוהים לעם, כי בפתאום היה הדבר.